זה שאלה אחת שמעסיקה את כולם. היום כלל ישראל בכלל ובפרט אפוף עם צרות בלי סוף. בעיקר המחלה הממארת, זה מפיל חללים, כעת עם פרנסה. פעם אמרו בשם חפץ חיים שעיקר הבעיה זה שניאס, כי כתוב ושם מאחריך. אם הקדוש ברוך הוא לא איתנו, יהיה צרות. האם זה דבר נכון שאפשר להגיד את זה? אני צריך אז מה? מה? חפץ חיים אומר, אז לעזרים יהיה נבון. השם ישראל. קיבלתי טלפונים היום מרחובות, יש שם הרבה צרות, הרבה חולים, מבקשים שיבואו לעשות גיוס, בקריית הספר. בכל מקום, אם הציבור יתחזק בזה, איזה חיזוק, זה אי אפשר לראות. ההצהרה של הפיות, איך אפשר לסגר את זה? זה כבר מושרש, עם גילים וטיבים, עם הפיות הזה, כמעט יש פריצה שנקומעו, והנה נראה אתם יכולים להכר את זה. זה התחיל מהגדולים, לא סתם מנדרו, ראש השיבס, כל צדיקים, כולם נחשבים בזה. זה איך מסכולים. יש להם הבעיה הזאת. אז הם לא מצפלים. זה פורס, זה מה שפורס. זה לא בין הסתם, מן השוק נחשבים. תומס, צדיקים, גמורים. באמת צדקנות גם גמורות. גם האישה היא צדקנית. אבל זה, איך מתקנים את זה? עתי רעומו פורע רוי צוישו! ביזיון! עושים לה ביזיונות לעשיתה! איזה ברנדה הביזיונות שעושים לה פורעים את ראשה! והיא רוצה להיראות איזה טוב בכוחם כזו! רוצה להיראות כמוסיתה! לא, זה לא פייד, זה כמו גילורוש! ועוד מאשים ורוצים להידמות דווקא כמו שהיא הולכת בגילורוש! טיפצה כמותך! איך יכול להיות שבזה ימצא ירד שמיים? שבזה ימצא קדושה? איך יכול להיות? הסבא שלי, הרב שומבורדכה, זכרין הרב מוח הרב מברזן, הגבוהם, הגבוהו, פוסק שאסור לדבר דברי תרא, אסור לברר ברכה נגד פיה נוכרית, רק אם עצמים את העיניים יש רכת. מי יכול להראות לי שזה פסוק, זה פסק הלכה? מי שהוא? בדורי דורות, עד הדור הזה, שיביא איזה מישהו למדם, שיביא לו פסק כזה, שמותר ללכת בפיה נוכרית, האישה הזאת עומדת בערב שבת, מדליקה נרות, וקודם הדקת הנרות, היא אומרת תפילה, והקדוש ברוך הוא, איי, ויי, גבאו, מתפללת, הקדוש ברוך הוא,